לאופיר, לאיתי, לטל ולהניה. אני אוהב אתכם, נשיקות. מה? תדבר דניאל. אני אגיד... כן, אוהב צריך לדבר. אני אגיד מה שאני רוצה. אוקיי, מה אתה רוצה להגיד? כדורגל. מה עוד אתה רוצה לאחל להם? שלהם בכיף, ושמה עוד? באתם וזהו. מזל טוב, סליחה. לא רוצה להגיד תעשה כל יום דבר לאופיר המקסים, מזל טוב. אני מאחלת לך שתמשיך להיות מקסים כמו שאתה, ותמשיך לנצל כל דקה ודקה כמו שאתה עושה היום. והמון המון מזל טוב, אוהבים אותך מאוד. מזל טוב! תעשי לי שוב! נו, תעשו עכשיו כמו שתכננתם. לא, לא ככה. מזל טוב! אמרתי מזל טוב! אני מתה לכם, אהובים שלי חמודים, גם אותך קוקו. מאחלת לכם הרבה אושר ושמחה וכיף, ושיהיה לכם משהו טוב. זמר לשיר את השמחה, תהיה כבר אמיתי איתי, תרקוד ביום שישי, תרקוד ביום שבת. טוב, אני מצטערת לכם הרבה מזל טוב, יואל אתכם. סבבה? יאללה. חמודים. שיהיה מלא מזל טוב. תמשיכו לעשות מלא כיף ביחד. תמשיכו להיות חברים טובים. אוהב אתכם המון. שקט, צולמת. כל ילדי... מההתחלה, אוקיי, בסדר. נו. לכל ילדי... שינוי מתקידי מזל טוב, ואני מאחלת לך הרבה מהצלחה. מזל טוב לכיתה ז'. זייניקים, שיהיה לכם אחלה חיים והרבה הרבה אושר, אור ואהבה. שתצליחו ותעשו כל מה מזל טוב, מגיעים מצוות, הרבה אושר ואושר והרבה מעשים טובים. מזל טוב לכיתה ז'. מזל טוב לכל ילדי כיתה ז', בהצלחה ותהיו חזקים. כן מתוקה, כן, מה? מזל טוב. מזל טוב לכל... לא, לכיתה ז'. למה? זה לא פשוט בר מצווה? כן. מזל טוב לכל ילדי כיתה ז', למרות שנת הבר מצווה שלכם. תהנו ממנה, שנה מאוד מעניינת, באמת. עד שפספסו. מזל טוב. למי? קדימה, נועה, למי? אופיר ועדן. ומי עוד? איתי. איתי. עוד עדיה. כאן. אחי החתיך, המושלם שם הגברים, מזל טוב, שיהיה רק אושר והרבה בנות. מבריחים אותי. ותצליח. תעלה ותגשים חלומות. רגע. אני אוהבת אותך, אתה הכי טוב בעולם שלי. הלוואי ש... אין עוד אח כמוך. כפרה. אושר, כושר, וכושר, ספורט ובריאות, וכל שיתבקשו, עדיין שיתקיים. אמן. ילדי בר מצווה, מזל טוב להגיע לכם לגיל מצוות. אני מאחל לכם שתגשימו את חלומותיכם, שחלקכם תהיו חברים טובים, ילדים טובים, ובעיקר תהיו אתם. מאחל לכם כל טוב עכשיו. ולמשפחות המון מזל טוב, הרבה שמחה ואושר, שיהיה לכם כיף. שיהיה לכם כיף בבר מצווה ותהנו ותעשו שמח